אומר הרמח"ל בפרשת השבוע, בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל, פרשת השבוע שקראנו, פרשת שלח לך, אומר הרמח"ל חידוש נפלא מאוד. אומר שהמרגלים חזרו לארץ ישראל, אז הם באו וסיפרו אפס, כי אז העם היושב במבצרים, לא נוכל, יש פה אנשים כאלה עוצמות, וזה לא כפשוטו, כי צריך להבין, לדעת שחטא המרגלים זה לא כפשוטו. אבל לכל פנים, אומר הרמח"ל, מה הם הכניסו בעם ישראל? הם הכניסו בעם ישראל סערת רגשות. פחדים, יראות, אנחנו לא יכולים. ואז הם נפלו, עם ישראל נפלו לסערת רגשות. אומר הרמח"ל, בלשון הזאת הוא אומר, וכל אחיזת הסיטרא אחא בעם ישראל ובאדם זה מחמת ריבוי הרגשות. עכשיו ברגע שאין, האדם לא שולט על הרגש, כל הנפילות, כל הצרות שיש לנו זה באים מהנקודה הזאת. ככה הרמח"ל אומר בפרשת השבוע. אומר הרמח"ל, כלב בן יפונה, שבזכות המסירות נפש שהוא זכה למסור את הנפש וללכת לחברון ולהתפלל, אז הוא זכה להשיג את האמת, כלב בן יפונה זכה להשיג את האמת, ואז מה הוא אומר לעם ישראל? מה אומר לעם ישראל? ויעס כלב את העם אל משה. מה זה ויעס? מה זה המילה ויעס? השקיט אותם, מלשון הס. הס מלפני השם כל בשר. שוקט, זה לשון של שקט. הס זה לשון של שקט. אומר הרמח"ל, שדבר ראשון שכלב בן יפונה רצה לעשות, להוציא אותם מהסערת רגשות. לכן כתוב, הוא השקיט אותם. הוא אמר להם, תהיו בשקט. מה שהעולם, הוא אמר להם תורה בליקוטי מוהר"ן. מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה מחמת שאין להם יישוב הדעת. ברגע שאדם אין לו יישוב הדעת, הוא בתוך סערת רגשות, מיד הוא מתרחק מהאמת. לכן כלב בן יפונה כיוון, כיוון דבר ראשון, להשקיט את עם ישראל ולהחליש בזה את כוח הסתרה אחר. ויעס כלב את העם אל משה. אז השקט, השקט שאדם זוכה לשקט נפשי, ליישוב הדעת, לשלוות הנפש, ואז השכל מתחיל לאט לאט לשלוט על האדם, והוא מתחיל לכוון, הוא מתחיל לכוון את היצר הרע, סליחה, השכל מתחיל, תודה, השכל מתחיל לכוון את הרגש ללכת בכיוונים, בדרכים נכונות. ומה הם הדרכים הנכונות? מאוד פשוט, הדרכים הנכונות זה רגשות חיוביים. במקום להרגיש קינה, כעס, הקפדה, אדרבה, להרגיש אהבה, להרגיש חיבור, להרגיש חיבור לעם ישראל, להרגיש חיבור כל אחד לקרובי משפחה שלו. הרבה פעמים אני בא לבעיות של שלום בית, אני אומר, מה, אתם שונאים? אבל זה יצר הרע של הדור שלנו, אז יש הקפדות ודינים אחד על השני. אז הצריך, זה העבודה, זה העבודה שלנו להשקיט, להשקיט את סערת הרגשות שיש בתוכנו, ולזכות לאט לאט שהשכל, הדעת הנכונה שזה תורה, על ידי התורה והצדיקים, אנחנו לומדים איך לכוון את הרגש למקומות נכונים. פה רבנו אומר לנו את העצה, רבנו אומר לנו פה את העצה החזקה ביותר לבטל את הסערת רגשות. מה זה העצה החזקה ביותר? ישמע בזיונו ידום וישתוק.